חבר'ה, אנחנו עומדים בפני שינוי גדול. ברור שאנחנו צריכים לעשות שינוי גדול במילואים. הדיון הזה התקיים היום בוועדת החוץ והביטחון בעיתוי רגיש במיוחד. כאשר יש ברקע, כמובן, חלוקת נטל לא סבירה בחברה הישראלית, אתה משכנע את המשוכנעים. קשה להאמין שהוועדה תמנע בסופו של דבר את הערכת הוראת השעה שמעלה בשנה את גיל הפטור ממילואים ועתידה לפקוע בסוף החודש, אבל בינתיים יושב הראש דחה את ההצבעה. אם זה יהיה עוד פעם על אותה אוכלוסייה ועוד פעם על אותה אוכלוסייה, אז באיזשהו שלב גם פשוט לא יהיה רוב לדברים האלה, ואנחנו נגיע למבוי סתום. וכך ההסתייגות מחוק הגיוס החדש שיעניק פטור לחרדים מתחילה להשפיע גם על היבטים נוספים של קביעת המדיניות הציבורית. כך למשל היה גם בדיון על הקדמת הגיוס לתלמידי המכינות הקדם צבאיות. למה בדלת של המכינות דפקו בדלת ולקחו פי 2.5 מישיבות ההסדר באחוזים? אני דורש גיוס הוגן ושוויון בנטל. כי כרגע מרגיש שאין פה אחוות אחים. וכשזה הלך הרוח הוא מחלחל עמוק גם לקואליציה. במחנה הממלכתי מובילים את הקריאה. יש מספיק דברים שאפשר לעשות. ואתם יכולים ללמוד ולהיות יהודים שומרי מצוות ולשרת. ואחרים יכולים לעשות שירות אחר במגן דוד או בזקה או בכל מקום אחר, ועשו דברים קדושים וחשובים מאוד במערכה הזאת. אבל גם שלושה מחברי הליכוד, שיקלי, סעדה ואילוז, שיגרו אמש מכתב לראש הממשלה לגבי חוק הגיוס. לא נוכל לתת את ידינו לעיוות ערכי ומוסרי זה, אנחנו דורשים להביא את החקיקה המוצעת בהוראת שעה לשנה אחת בלבד, שבמהלכה יגובשו הסכמות. אני קורא מפה לחברי הכנסת של הקואליציה, בעיקר של הליכוד, תפעלו לפי צו מצפונכם, תפעלו לפי מה שאתם אומרים לנו בחדרים הסגורים. אמש הקריאות הללו לחברי הקואליציה נשמעו בברומז אפילו מהרמטכ"ל. כולם צריכים להתגייס להגנה על הבית. זוהי תקופה אחרת. מה שהיה לפניה נכון שייבחן שנית. וזה למורת רוחם של כמה מחברי הליכוד. כאדם שהוא לא נבחר ציבור מביע דעה על חוק הגיוס. לא, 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 לא. כדי להביע דעה על חוק הגיוס צריך להיות נבחרי ציבור וחברי כנסת, לא רמטכ"ל. בכל מקרה, הממשלה לא תוכל להתחמק מהכרעה לאורך זמן. בצהל כבר מאותתים כי יצטרכו להרחיב את השורות ומהר. מי יאיישו את השורות? זה כבר בידי הפוליטיקאים.